אני מזמינה אתכם למצוא תנוחה נוחה, מתוך ידיעה ברורה שבכל רגע נתון תוכלו לשנות את התנוחה. ככה לאט לאט ובהדרגה תאפשרו לרגיעה להתפשט יותר ויותר. שימי לב למנח הגוף שלך. שימי לב כיצד הראש שלך מונח, הכתפיים, הידיים, הגב, הרגליים, וככה לאט לאט ובהדרגה תאפשרי לרגיעה להתפשט יותר ויותר. ברקע את שומעת הקערות הטיבטיות מתנגנות. יכול להיות שתשמעי קולות נוספים, אך את קשובה רק לקול שלי שמדבר אלייך. וככה לאט לאט ובהדרגה תאפשרי לרגיעה להתפשט יותר ויותר. שימי לב לנשימות שלך. יכול להיות שאת שומעת אותן, אולי אפילו מקשיבה או מרגישה, וככה עם כל נשימה ונשימה הרגיעה מתפשטת יותר ויותר. שימי לב לפעימות הלב שלך. אולי את שומעת אותם, אולי את מרגישה אותם, וככה עם כל פעימה ופעימה הרגיעה מתפשטת יותר ויותר. אני מזמינה אותך להיכנס למטבח שלך בבית, לבחור כוס מסוימת. שימי לב לכוס שבחרת. איזה צבע יש לה? מאיזה חומר היא עשויה? מה המשקל שלה? איזה ריח יש לה? ותשאלי את עצמך, מה מיוחד בכוס הזאת, אם בכלל? עכשיו אני מזמינה אותך לקחת את הכוס ולמלא אותה במים. זה יכול להיות מים מהקנקן, או
מהמקרר או מהברז, או מכל מקום שתבחרי. כשאת מוזגת את המים, שימי לב לקול, לצליל של המים. שימי לב לריח. תתבונני בטיפות. יכול להיות שאחת מהם השפריצה עלייך כשמזגת את המים. איזה צבע יש למים? אני מזמינה אותך לקרב את הכוס לכיוון הפה. וכמו שאת מקרבת את הכוס לכיוון הפה, שימי לב לריח של המים. וככה תאפשרי לעצמך לשלוח את הלשון קצת קדימה ולגעת טיפה במים בלשון. שימי לב לטמפרטורה של המים, לטעם, למרקם, להרגשה. ואחרי ככה שהרגשת טיפה את המים, אני מזמינה אותך לקחת לגימה קטנה. וכשאת לוקחת את הלגימה, שימי לב איך זה מרגיש לך בפה. המרקם, הטעם, הטמפרטורה, איזה ריח יש למים. קחי לגימה נוספת. ושימי לב מה את מרגישה כשאת לוגמת מהמים. מים הם מחזיקים אותנו בחיים. למים יש תפקיד מאוד חשוב על פני כדור הארץ. למים יש תפקיד מאוד חשוב בבריאה. מים הם הריפוי, ומים הם חיים. קחי לגימה נוספת, והפעם כשאת לוקחת את הלגימה, כמו שהמים יורדים לך בגוף, את פתאום מתחילה לרחף ולהגיע למקום אחר. למקום איפה שנוצרה הבריאה. איפה שהכל התחיל. מתחילת הכדור ועד סופו. וכשאת נמצאת במקום הזה, את מגלה שאת הבריאה, והבריאה זה את. את פתאום מבינה כל מה שקורה פה. את רואה את העולם ואת היקום ממבט של יוצרת, ממבט של בוראת. ואת מבינה שאת זאת שבוראת את המציאות. ואת מבינה שיש לך כוחות ויכולות, שמשהו שבתוכך ידע את זה, אבל עכשיו את בטוחה בזה. וכמו שאת מבינה שאת הבוראת ואת היוצרת את המציאות, הדבר הראשון שאת עושה
כשאת מבינה את זה, את מחזירה את השבויים הביתה. את מחזירה כל אחד ואחד מהם. את יכולה לראות אותם. איך הם נפגשים עם המשפחות שלהם. איך הם שמחים ומאושרים. את מתרגשת. את פתאום מבינה שאת היוצרת. ואת יכולה להביא אותם הביתה בכל רגע. ואת זו שיוצרת המציאות. מתוך הידיעה הזו, שאת זו שיוצרת את המציאות, את יכולה גם לראות את החזרה שלהם. את רואה איך כל המדינה שמחה. את רואה איך המשפחות שמחות. יש שמחה מאוד גדולה לראות אותם, בריאים שלמים, בגופם, בנפשם וברוחם. אני אהיה כמה רגעים בשקט, כדי שממש תוכלי לראות אותם, לשמוע אותם, להרגיש אותם. ועכשיו, אחרי שראית, הרגשת, שמעת, טעמת את החזרה שלהם, אני מזמינה אותך למשימה נוספת. היות ואת הבוראת, ואת זו שיוצרת את המציאות, וכמו שהחזרת את השבויים, בריאים ושלמים בגופם, ברוחם ובנפשם, המשימה הבאה שלך זה ליצור שלום עולמי. את רק אומרת וזה נהיה. הבריאה מוצאת את הדרך. את לא צריכה לדאוג איך זה יהיה. זה פשוט קורה. כל מה שאת עושה, את אומרת וזה נוצר. את הבוראת, את היוצרת המציאות. ואת אומרת שלום עולמי. שלום עולמי שמתחיל פה במזרח התיכון. פה בבית שלנו, בארץ ישראל. והשלום העולמי הזה שולח את האור שלו ממדינת ישראל החוצה. לכל העולם. לכל מדינה, לכל יבשת, לכל אי. והשלום מתבטא באהבה. את יכולה להרגיש, לשמוע, לראות, לטעום את האהבה של בני אדם אחד לשני. את האהבה של בני אדם לטבע, לחיות, לאדמה. את האהבה של בני אדם לעצמם. את משנה את כל התדר בכדור הארץ. משנה אותו לאהבה, חמלה, הכלה, שלווה, רוגע. אני אהיה כמה רגעים בשקט, כדי שתוכלי ממש לשמוע, להרגיש ולחוות את השלום שהבאת אל פני כדור הארץ.
הקולות ברקע, המבשרות ששלום עולמי הגיע לכדור הארץ. ואת זו שיצרת אותו. אז אחרי שראית איך כדור הארץ מתנהל כשיש שלום, והרגשת את השלום העולמי פה בכדור הארץ, אני מזמינה אותך לעבור למשימה הנוספת. והמשימה הנוספת בדיוק כמו הקולות ברקע, שמבשרות שזה בדיוק הזמן המדויק לך לייצר את המציאות שאת רוצה. הפעם זה לעצמך. כל מה שאת רוצה שיהיה בחייך, כל דבר, רק תגידי והבריאה תמצא את הדרך להביא לך את זה. את רק צריכה לומר את זה, וזה יהיה. ממש תרגישי את הרגש שהחיים שלך מתגשמים בדיוק כמו שרצית, איך שרצית, כמה שרצית. והשלום הפנימי הוא גם בתוכך עכשיו. את יכולה להרגיש שלווה, רגיעה, נינוחות והרבה מאוד אהבה. אהבה לעצמך, אהבה לסביבה, לבני אדם, לטבע. את יודעת שאת הבריאה והבריאה זה את. ואת זו שיוצרת את העולם. הכוח בידיים שלך. כל מה שאת צריכה זה לראות את זה קורה. שזה כבר קרה. וכאורח פלא זה מתרחש. כי את הבריאה והבריאה זה את. אני אהיה כמה רגעים כדי שתוכלי ממש לראות, לשמוע, להרגיש איך החיים שלך מקבלים את כל השפע והטוב. לא את מייחלת הרבה מאוד זמן. שראית איך הטוב והשפע בחייך ואיך זה מרגיש לקבל את כל הטוב והשפע, רק מי לומר את זה? אני מזמינה אותך לומר תודה. תודה לבריאה שנתנה לך את היכולת הזו. תודה לעצמך שאת זו הבריאה. וכשאת אומרת התודה, יש בך ידיעה ברורה שבכל רגע נתון תוכלי ליצור מציאות בדיוק כמו שאת רוצה. כי את זה הבריאה, והבריאה זה את. כל מה שאת צריכה לעשות זה לעצום את העיניים, להיזכר
להיזכר שאת הבריאה והבריאה זה את. ולומר, ולהרגיש, ולראות את מה שאת רוצה שיהיה. וזה בדיוק מה שיהיה. כי את זה הבריאה, והבריאה זה את. אז אחרי שהחזרת את השבויים הביתה, והבאת לנו שלום עולמי, ויצרת לך בתוכך שלום פנימי, והחיים שלך בדיוק כמו שחלמת, אני מזמינה אותך להגיע למקום נוסף, מקום קסום ושמימי, מקום מאוד יפה. יופי כזה לא ראית בחייך. הטמפרטורה שם היא בדיוק כמו שאת אוהבת. יש שם צבעים נהדרים, אווירה טובה. את מרגישה שם בטוחה ומוגנת. את יכולה לראות בצד ימין שלך יש שולחן עתיק עתיק, שולחן ישן ישן, יש לו ריח של ישן, הוא נראה ישן, הוא גם מרגיש ישן. על השולחן יש קנקן וגביע, גם הם עתיקים עתיקים. בקנקן יש מים. אלה מים מאוד מיוחדים. הם נראים מים רגילים, אבל ברגע שתלגמי מהם, הם ירפאו כל תא ותא בגוף שלך. אז אני מזמינה אותך לקחת לגימה. למזוג מהאגרטל לתוך הגביע, ולקחת לגימה. ולגימה נוספת אם צריך. שימי לב לטעם, לריח, למרקם, לטמפרטורה. איך מרגיש לך? וכמו שהמים נכנסים לך לגוף, הם פוגשים את התאים בגוף שלך. הם מתחילים לרפא כל תא ותא בגוף שלך. מתחילים לרפא כל מחשבה מטרידה ומציקה. ובמקומם את מתמלאת בבריאות, בחוסן, במחשבות טובות, ברגשות טובות, בביטחון, באהבה, בשלווה. ממש יכולה להרגיש את זה. אני אהיה כמה רגעים בשקט, כדי שתוכלי לקבל את הריפוי באופן מלא. תראי את הריפוי, תשמעי אותו, תרגישי אותו, תטעמי אותו. ועכשיו, אחרי שקיבלת ריפוי מהמים הקסומים, אני מזמינה אותך לומר להם תודה. לומר לבריאה תודה שהביאה לידייך את הריפוי דרך המים, מתוך ידיעה ברורה
שאת זה הבריאה, והבריאה זה את. ובכל רגע נתון תוכלי להביא לעצמך את הריפוי. מתי שתרצי, כמה שתרצי. כל מה שאת צריכה זה לעצום את העיניים ולראות איך הריפוי מתרחש. כי את זו שיוצרת את המציאות. את הבריאה, והבריאה זו את. עוד מעט יגיע הזמן לחזור. וכשאת תחזרי, את תהיי אחרת לגמרי. את כבר תדעי שאת זו שיוצרת. את זו שיכולה ליצור כל מה שאת רוצה. את זה הבריאה, והבריאה זו את. את זו הבריאה, והבריאה זו את. את זו הבריאה, והבריאה זו את. כשתחזרי לחדר, אז תרגישי שלווה, רגועה, נינוחה. את זו שיצרת מציאות בה השבויים חוזרים הביתה. את זו שהבאת שלום עולמי. את המשיח. את משכת אותנו מעולם קשה וכואב לעולם של אור. את המשיח. במחשבה שלך את יצרת עכשיו מציאות חדשה לגמרי. את הבריאה, והבריאה זה את. ההבנה הזו שאת זה המשיח, שאת משכת את האנושות ממקום של כעס ומלחמה למקום של אהבה, חמלה ושלום עולמי. כי את זה הבריאה, והבריאה זו את. כשתפתחי את העיניים, את תיוולדי מחדש. תיוולדי בידיעה שאת זה הבריאה, והבריאה זו את. והמחשבות שלך והמילים שלך הם אלה שיוצרים את המציאות שלנו. כי את זו הבריאה, והבריאה זו את. אז אני מזמינה אותך לאט לאט ובהדרגה לחזור לחדר, לכאן ועכשיו. את יכולה לאט לאט להזיז את הראש, את הכתפיים, את הידיים, את כפות הידיים, את הרגליים, את כפות הרגליים.
ואם את רוצה, את יכולה אפילו להימתח. ממש לתת לגוף לזרום, לדם לזרום בתוך הגוף שלך. אם יש לידך מים, אני מזמינה אותך לקחת לקימה. בדיוק. בעוד כמה רגעים אני אדליק את האור. וכשאני אדליק את האור, תוכלי לראות, לשמוע ולהרגיש איך האור נכנס לחיים שלנו. בדיוק כמו שאני מדליקה את האור. כמו הצליל שבזה הרגע נשמע. וגם לאור צריך להתכונן, כי הוא חזק, ואנחנו מחכים לו הרבה מאוד זמן. אז אני מזמינה אותך לשים את הידיים על העיניים. וכמו שאת שמה את הידיים על העיניים, אני מזמינה אותך לאט לאט ובהדרגה להתרגל לאור שנכנס, והאור הזה, בדיוק כמו שהוא מאיר את החדר, הוא מאיר את כדור הארץ באהבה, בשמחה, בשלווה וברוגע.